בדרום הר חברון גרים אלפי כפריים המשוועים למים. הבארות שלהם נהרסו והם נאלצים לקנות מים במחירים מופרזים. הרשויות הישראליות והפלסטיניות מתחמקות מלקחת אחריות, והם יעבירו קיץ נוסף בלי מקור מים. כתבתו של טל פסס. אין דבר יותר מתבקש בצהריים של הקיץ הישראלי מלשתות כוס מים צוננים. אבל בביר אל-עיד, כפר קטן בדרום הר חברון, מים הם לא מצרך טריוויאלי, אלא נושא למאבק יומיומי. השנה לא יורד גשם מערבי. אין מים עכשיו. יש לבנות, אבל אין מים. אנחנו נביא מים מניאטה, מנטואני. בדרום הר חברון מתגוררים עשרות אלפי פלסטינים בכפרים בלתי מוכרים שאינם מחוברים למים זורמים. תושבי ביר אל-עיד מסתמכים על מעט בארות המים שבשטח הכפר, אבל עם בוא הקיץ זה כבר לא מספיק להם. בעבר שימשה את התושבים באר שמחוברת לצינור מים, אבל בקיץ שעבר הצינור נחתך, ככל הנראה על ידי מתנחלים. היינו שמים את המים שם בבור, למה פה אין בורות קטנות. אז המים עובר דרך הסנור. בלילה היינו באים וחותכים לנו את הסנור, לא פעם אחת, יותר מ4 פעמים. נקודת המים הקרובה ביותר נמצאת בעטוואנה, נסיעה של קילומטרים ספורים מהכפר, אלא שבשביל פלסטינים נסיעה בשטחים היא לא דבר טריוויאלי. לפעמים בערב גומר את המכל של המים, אתה לא יכול ללכת מהכביש הזה, למה המתנחלים עומדים לך בדרך ואומרים לך זה אסור. החיילים שומרים על מתנחלים, והם אומרים לך זה שטח סגור, בלילה אסור לך לצאת. גם בסוסיה הסמוכה המצב לא שונה בהרבה. בכל סוסיה יש בערך 32 בורות מים, בערך 20 בור מים הם בשטח הביטחוני. המנהל אמר אוקיי, נעשה תיאום, ניסינו לעשות תיאום אבל לא עבד. עכשיו אנחנו הולכים לקנות מים, אבל זה נותנים 50 קוב ל-20 כפר בערך, וזה לא מספיק כאילו. מכלית של 3 קוב עומדת בחוץ, עולה לנו 200 שקל. קוב של המים יעלה לנו 35 שקל. כמה יעלה לכם בישראל קוב של המים? לפני כשבוע הגיעו לכאן אנשי המנהל האזרחי על דחפורים והרסו 10 מכלי מים בני 2,000 ליטר כל אחד. לדברי המנהל, מדובר בפעילות שגרתית לאכיפת חוק. התושבים נותרו ללא טיפת מים ונאלצו לשוב ולמלא מים בעטוואנה. על פי הערכות, נקודת המים הזו משמשת כ-20,000 פלסטינים. יש פה נקודת מים של מקורות. כשמפה באים לקחת מים מכל האזור, המחיר של קוב מים פה הוא כמו בישראל פלוס מינוס, סדר גודל של 6 שקלים. אבל המחיר האמיתי זה ההובלה. יש פה נהגי משאיות שמתפרנסים מזה. הם על כל נהג לוקחים בין 250 ל-450. אבל בכל קנה מידה מחירי המים פה עצומים, במושגי ההכנסה של האנשים שגרים פה. עכשיו ישראל גם שולטת על מקורות המים בגדה. כן? זה מה שליטה מוחלטת. היא גם מחליטה על כמות הקידוחים ועל כמות השאיבות. יש לה שליטה מלאה. ההגבלות הן בדרך כלל על הערבים. קריית 4 למעלה, שיש להם מטוב הארץ ומשמניה. ולעניים כמו לעניים ולעשירים כמו לעשירים. ברשות המים טענו שהקצת המים לכפרים הפלסטינים היא בשליטת רשות המים הפלסטינית. ברשות המים הפלסטינית סרבו להגיב, והתושבים עצמאים יאלצו להמשיך להוציא סכומים לא נתפסים על מי השתייה שלהם.